גערס. אני שומע פה. חכה רגע. קבל אני קולב. שנייה. תראה אני קולב. רגע, לא. קולב. זה לא רוצה את קולב, נמאס לי. לא קולב. עכשיו אני... רגע. בוקה. את לא עושה רעש. אני אשם? מה, את לא רוצה להיות בוקה יותר? דונה, איזו פתחת. מה יש לך, את לא רוצה להיות בוקה? לא. מה את רוצה להיות היום? דונה. קבל. תסתכל למעלה. לא, אל תצלם את זה. הלו, פרטיות. תחת ביתה. לא, אל תצלם וקרב, אל תצלם. צאה לך, דומטם. מה אתה חושב? קבל, יש לי אנטנה. אני חייזר כלב. חייזר. לא, זה, עזוב אותי, פגר. אני תצלם פה כל מה שהוא רוצה. יאללה. אל תלם, צאה לך, דומטם. צאה לך! טמבל! דונה. חשק לפמפמים ואין לי מה לפמפם! זה לא עובד ככה. אין לי מה לפמפם ויש לי חשק. שנעל רבק, מה אני פמפם? כאילו, אתה יכול לפמפם את זה. פמפם מיותו. אני לא רוצה את זה מפגר! די, אני הולך מפה. תקשיב, ילד. זורקתי על הביצים גומטמת. יאללה, היא תפסה לי את הביצים. כן, אתה אוהב את זה. רגע, אני גומרת. הביצים לונה. אתה אוהב את זה, אתה יודע שאתה אוהב את זה. הנה הרמפק, תרדי לי מהביצים. די. חדל פיפום. די, וואחד. פגר זה. יורד למדרגה. צלם אותי.